תיקון מחשבים בביתך, ניידים ונייחים לשביעות רצונך. כשהמחשב הנייד שלך מתחיל להתקלקל, אתה זקוק למקצוענות אמיתית. לא צריך להתפשר על פחות מהכי טוב. מביאים את הפתרון ישירות אליך. תיקון מחשבים ניידים ונייחים בבית הלקוח, מבלי לגרום לך לזוז מהכיסא. הטכנאים שלנו מגיעים עד אליך, עם כל הציוד הנדרש לתיקון מהיר ואיכותי. כל הליך התיקון נעשה לעיניך. אין עוד צורך לחכות ימים ארוכים למעבדה. הפתרון מגיע אליך, והמחשב שלך חוזר לעבוד במהירות. לקוחות שהשתמשו בשירות שלנו חוזרים אלינו שוב ושוב. הם יודעים שאנחנו מבטיחים איכות ושביעות רצון. התקלה שנראתה בלתי פתירה. עבור המומחים שלנו זו רק אתגר נוסף. כל מחשב נייד או נייח יכול להתקנן. הצטרף למאות לקוחות מרוצים. חווה שירות מקצועי, מהיר ואדיב. המחשב שלך בידיים טובות, בדיוק במקום שבו אתה צריך.